המפעל הזה, שקוראים לו הייטק מכניקה, אני ובני, אח שלי השותף, אנחנו כרגע לא נמצא פה, אנחנו הקמנו אותו לפני 15 שנה. היינו בין הראשונים בירושלים, ככה המפעל הזה, ואין הרבה ממנו. טרוק את הדלת. טרוק, פתח. בסדר. עכשיו זה ייסגר. אחלה. ואני מאוד שמח שנפתח קורס כזה, או יפתח קורס כזה, כי הענף הזה, כמו שאני מכיר אותו, ושאני למדתי אותו לפני 85, 26 שנה, 27 שנה. כן, אז המקצוע הזה זורם לי בדם נקרא לזה. זה מאז שהייתי ילד בן 13 עד גיל 19 שהתגייסתי, 18 שהתגייסתי. כן, והמקצוע הזה הוא ממש מבחינתי הוא מאוד מעניין. אני כל יום שאני נוגע בעוד חתיכת חומר גלם או בעוד איזשהו כלי, מבחינתי זה חלק מהגוף. ככה אני מרגיש אותו. אז אני מגיע לעבודה בשיא הכיף ונהנה. ביום שאני אחליט לא לעבוד, לא יהיה במפעל הזה. וככה אני מסתכל. זה או אוהבים או לא אוהבים. זה דבר אחד חשוב מאוד. או אוהבים או לא אוהבים. ומה שאני רוצה להגיד, המקצוע הזה, אפשר להגיד הכל מתחיל בו ונגמר בו. כל החברות הסטארט-אפ למיניהם וכל החברות האלה שבאמת רוצים לעשות איזשהו מוצר ראשון, בדרך כלל נתקלים במקצוע הזה. צריך לעשות את האב טיפוס בשביל הגוף של המצלמה. צריך לעשות את האב טיפוס בשביל הגוף של איזשהו מכשיר רפואי. נכון שהרבה הולך ליציקות, הולך להיות אבניות, הולך להיות פלסטיקה, הרבה דברים שהם נלווים אחר כך. אבל בדרך כלל, הכל מתחיל באזור הזה. במפעלים האלה כמו שלנו, מכניקה. עכשיו אני מדבר על זה ואני נזכר. את הטלפון הראשון, טלקאב, אני בידיים שלי עשיתי אותו בתעשייה צבאית. על התעשייה הצבאית היו השחיינים של תעש. אני את הטלפון הראשון, את הקופסה עשיתי מעץ. עליתי לנגריה, עשיתי אותו. עכשיו זה נופל לי הסימן. כן, הטלפון הראשון של הטלקאב, אני עשיתי אותו בתעשייה צבאית. אוקיי? אז הענף הזה הוא באמת, הוא כמה שנראה, נקרא לזה, לא הכי נעים, מלוכלך הרבה פעמים, כי יש לעבוד עם שמן, יש לעבוד עם גריז, אתה פותח איזשהו חלק וכולו שחור, ויש גרדים ויש שבבים ונחתכים ולא תמיד נעים. זה נכון. זה נכון, אין מה לעשות, זה קורה. אבל זה או אוהבים או לא אוהבים. אם אני לא מריח את הריח הזה של השמן של הבוקר הזה של המכונות, זה פוש של הבוקר, זה האדרנלין, מתחיל לרוץ. אז זה המקצוע, וזה מקצוע מאוד מאתגר, מקצוע מאוד מעניין, מאוד, כי יש שם מה לדעת. אתה לוקח איזה חתיכת חומר גלם, שבעצם הוא מתחיל באיזשהו סרטוט, ואתה מתחיל לראות, מה זה המידות האלה בכלל? אתה מסתכל, פתאום המידות האלה הופכות לאיזשהו גוש חומר גלם. גוש חומר גלם הזה הופך להיות איזשהו חלק. אתה אומר, אוקיי, יש ביקורת, פוסלים לי אותו, לא נותנים, אני אעשה אותו יותר טוב. לא עושה אותו בשעתיים, אני אעשה אותו בחצי שעה. זה אתגר יומיומי, מלחמה יומיומית, של איך מתייעלים, איך משתפרים, איך עושים, למה עושים. יש הרבה בענף הזה ובמקצוע הזה. עכשיו, אני יכול לתת פה כמה וכמה דוגמאות. מה זה כמה דוגמאות? כולם. חוץ משני חבר'ה שלי שיש לי פה שהם באו אנשי מקצוע מתעשייה צבאית, הכרתי אותם, עבדנו ביחד, שהם באו כבעלי מקצוע, אוקיי, אולי הם לא הכירו את התוכנה הזאת של המכונה, אבל כולם לימדתי. כולם, כל החבר'ה האלה של הסטאפיסטים על המכונות שכרגע בזה הרגע, הם כולם למדו אצלי. פשוט, חבר'ה שעבדו אצלי בהתחלה בלילות, באו סתם מפעילים, לוחצים, סייקל סטאר. לוחצים על כפתור, מטעינים את המכונה. שמים חלק, לוקחים חלק. שמים חלק, לוקחים חלק. היום הם אצלי יש לי פה כמה וכמה מובילים כאלה, שלימדתי אותם פה. מאפס, לא כמוכם בקורס. שמקבלים ידע, תיאוריה, ואז איזשהו סטאז' מעשי, כלום. למדו את המקצוע פה. היום כל אחד מחזיק מכונה, 3 צירים, 4 צירים, 5 צירים,
מחרטות מכרסמות, אנשים שלמדו פה אצלי. המפעל הזה הקמנו אותו, אני ובני לפני 15 שנה באפס כסף. קנינו כרסומת קונבנציונלית, מחרטה קונבנציונלית. אתם יודעים מה זה? אוקיי. תקף, אז אני אראה לכם הכל. בעצם זה מכונות ידניות, לא ממוחשבות. בענף שלנו יש כמה וכמה מכונות. יש את המכונות הפשוטות שנקרא מכונות לעבודות יד. זה מקדחה, אתה בטח יודע מה זה מקדחה. אתה בטח מכיר את המקדחה הזאת שמחזיקים ביד וקודחים בקיר או בעץ. בדיוק. אלה מקדחות, בענף שלנו זה מקדחות נייחות נקראות, שהן עומדות והן ורטיקליות, הן עומדות. הן עומדות ככה, ואז אנחנו קודחים כלפי מטה. שזה מכונות שהן הכי פשוטות. יש משחזות של אבנים שמסתובבות. יש גלגלות סרט שמסתובבות. והם מתחילים להתקדם, יש מחרטה קונבנציונלית, שזה בעצם ההבדל בין מחרטה לכרסומת, תכף אני אסביר לכם ואתם גם תראו את זה בחוץ. ההבדל בין מחרטה לכרסומת הוא מאוד פשוט. במחרטה העובד, אתם יודעים מה זה עובד? עובד זה חומר גלם. העובד נתפס במכונה והוא מסתובב סביב עצמו. ובא הכלי, והכלי הזה נותן את הנגיעה שלו ועושה את המהלך שלו. ברגע שהוא עושה את המהלך הוא גורם לצורה. ובמחרטה בדרך כלל, ב-99% מהמקרים, יוצא חלק סימטרי. הוא יוצא מסביב אותו דבר, ותמיד בגלל שהוא מסתובב סביב עצמו, הוא יוצא עגול. הוא יוצא אחיד, מסביב. הוא סימטרי בקוטר. הוא יכול להשתנות באורך שלו, אבל הוא סימטרי בקוטר, ביחס לעצמו. זה מחרטה. ואז יש את המחרטה המקרסמת, שזה מחרטה עם קרסומת, שזה עוד השלמות עבודה. יכולים לעשות חורים, יכולים לעשות חורים על הצד. ויש קרסומת. קרסומת היא הפוך. העובד, החומר גלם עומד, והכלי מסתובב סביבו. וברגע שהכלי הוא זה שמטייל, אפשר לעשות כל גיאומטריה, כל צורה. אפשר לעשות עגול, אפשר לעשות משולש, אפשר לעשות מאוין, אפשר לעשות טרפז, אפשר לעשות כל צורה שאתם חושבים. זה במחשב אבל, לא? שזה עדיין... נכון, זה במחשב. אבל אפשר לכתוב את זה גם על המחשב במכונה. ואז המכונה עושה את זה. נכון, נכון. עכשיו, בדיוק כל ההסבר הזה שהסברתי לכם, לפני 20 ו-30 ו-40 שנה, האדם הראשון היה בירח, נכון? מה זה היה? ספוטניק שם? מה? ספוטניק? עלו לירח? עשו את זה בקונבנציונלי, אבל עשו. הכל ניתן לעשייה. זה שהקדמה מתקדמת, ועובדים עכשיו הרבה במחשבים, ואז כתוצאה מזה יוצרים כל מיני צורות אווירודינמיות, כי מגיעים לאיזשהם מסקנות שזה יותר יפה, יותר מהיר, יותר כזה, כל מיני דברים. אז זה דברים נקרא לזה כורח הנסיבות והקדמה שמכריחה אותנו. אבל אף טיפוס חייב אחד כזה, שאתה עושה ביד או שאתה יכול מההתחלה לעשות במחשב? אפשר בקלי קלות לעשות במחשב. בפשטות. כן, לא הרבה מפעלים, וזה בגלל מיומנות של עובדים, מחזיקים מחלקה קונבנציונלית. מה זה אומר? אנשים שעובדים בידיים על מכונות, זה אנשים עם ממש ניסיון גדול. וזה אנשים, נכון להיום בענף, זה בדרך כלל רוסים, ששם המקצוע עדיין קיים. אתם תעשו סיבוב ואתם תראו, אתם בטח תוכלו לזהות את הפנים, מי רוסי ומי לא. אני מחזיק פה 80% רוסים. אפילו יותר. ואלה חבר'ה שהם באמת בעלי מקצוע. כי הענף הזה ברוסיה לא מת. הם מחזיקים אותו, הם מטפחים אותו. הענף בארץ הוא תלוי בהרבה גורמים וזה לא תלוי בנו. אני כבעל מפעל, ויש לנו עוד כמה מפעלים, שאנחנו רוצים לשמר את הענף כי זה שלנו. אנחנו צריכים את זה. צריכים את זה בשביל עצמנו, בשביל הילדים שלנו, בשבילכם. לא כולם הייטק. אבל זה מה יש. אז המקצוע הזה הוא מאוד מעניין.
המקצוע הזה, מבחינתי, מאוד מדליק, עושה לי כיף, עושה לי חשק לבוא כל יום לעבודה. לי, ככה אני מסתכל על הדברים. שאלות? לפני שיוצאים לראות, אני רואה אותך מורעל, יאללה, בוא נתראה. תהיה משהו להגיד? אנחנו... לא, אמרנו, הצגנו להם את הכל, עכשיו זה רק לראות מראה עיניים ולהריח את הריח. תרשם.